שלום וברכה. היום במסגרת שיעורי ההלכה שלנו נעסוק בהלכות גניבה וגזלה. האיסור החמור לא לגנוב, כידוע, אחד מהדברים שבעשרת הדיברות שהתורה מצווה אותנו לדבר החמור הזה לא לגנוב. אדם שגונב מחברו, חוץ מהעניין שהאיסור החמור שיש פה, זה מראה גם על המידות המושחתות והרקובות של אותו אדם שמרשה לעצמו לקחת דבר של מישהו אחר ליהנות ממנו בזמן שחברו כל כך מצטער. ובכלל צריכים לדעת במהות, בחילוק, בין גניבה לגזלה. שהתורה אומרת לנו שאסור לגנוב, זה אדם שהוא נכנס בסתר וגונה, כמו גונב בלילה. וגזלה, זה אדם שרואה את חברו, ועם כל העזות פנים שלו, לוקח את הדבר, מושך מידו את הדבר ולוקח. זה נקרא גזלה. אז גניבה זה בסתר, גזלה זה ממש לאור היום. ומובא בשולחן ערוך, שאיסור גזלה וגניבה, זה לא דווקא שאתה רוצה לגזול ולהשאיר את הדבר אצלך. אפילו אם אתה גוזל, רק בשביל לצייר את החבר שאתה תחזיר לו. או שאתה גוזל בשביל צחוק, שכולם ייהנו מהעניין הזה שאתה גונב ממנו והוא לא רואה, גם גזלות כאלו אסורות. איסור גזלה זה לאו דווקא אם אתה גוזל מיהודי. אפילו גזל עקום, גזל הגוי, זה גם אסור. תראה מכך, קודם הפוסקים, שאתה גוזל מגוי, אתה גם גורם לחילול השם, שזה דבר יותר חמור ממה שאתה גוזל מיהודי. לכן אין שום יותר, לא לגזול מיהודי ולא לגזול מגוי. עכשיו, בהגדרה של גזלה, מובן בשולחן ערוך, לדוגמה, אם אתה עובר ליד גדר, גדר שעשויה מעצים, ואתה עכשיו מרגיש שאתה צריך איזה קסם לחצוץ על שיניים שלך, אז כמובן שפה, אם אתה תמשוך איזה חתיכת עץ קטנה, שהיא לא שווה מה שנקרא בשולחן ערוך שווה פרוטה, פה בעיקרון הבעלים ודאי לא מקפיד על זה, זה לא נקרא איסור גזלה. אבל מביא השולחן ערוך דברי הירושלמי, שגם על איסור כזה צריך להקפיד. למה? אם אתה תיקח והוא ייקח, בסופו של דבר לא תישאר גדר. זה ידוע שבדור המבול, מה היו עושים בדור המבול? כל אחד היה בא, הייתה אישה שמוכרת מאכלים, הייתה אומרת לכל אחד שיתאם, ואחר כך הוא יקנה. מה הם היו עושים? כל אחד היה בא וטועם, בסופו של דבר לא קונה, היו משאירים את האישה בלי שום דבר מכל המאכלים שהביאה למכור. אז לכן גם הדברים האלה צריכים להיזהר באיסור גזלה. בכלל העניין הזה של גזלה, כל דבר שאתה עושה שלא ברשות חברך, אפילו אתה שואל ממנו חפץ, אתה מתכונן להחזיר לו, אבל כמה שעשית את הדבר הזה, שאלת שלא מדעתו, גם כן אתה נקרא גזלן. לגבי איסור גזלה, גם אדם שהוא גזל, יש לו תקנה. והשיב את הגזלה. גם אם עברת על האיסור, אתה יכול לתקן את הדבר שעכשיו אתה בא ומשיב את הגזלה. עכשיו, שאתה מחזיר את הגזלה, מובא בגמרא מסכת בבא קמא, וגם בשולחן ערוך, אתה צריך לידע את הבעלים. לפעמים בכלל הוא לא מודע, אז צריך לידע את הבעלים, שאתה מחזיר לו את הגזלה, שישים לב, שידע, שלא לו הפסדים מזה, וגם לבקש ממנו סליחה. כמו שאנחנו יודעים, מצוות שבין אדם לחברו, יום הכיפורים לא מחפר עד שירצה את חברו. עד שתפייס אותו ותבקש סליחה ממנו על מה שגזלת ממנו. אז גם להחזיר את הגזלה וגם לבקש סליחה. ומובא בגמרא מסכת ביצה, שאם אדם גנב ממישהו והוא לא זוכר ממי הוא גנב, אז מה התקנה שלו? פה אומרת הגמרא יעשה צורכי רבים. זאת אומרת, אתה יודע שאתה גנבת למישהו פה מהאזור, אז תקנה איזה דבר שהרבה אנשים יכולים ליהנות ממנו, וייתכן שגם אולי אותו אדם שאתה גנבת ממנו ייהנה מזה. עוד מובא בגמרא ובשולחן ערוך, שאם אדם שם יאחם במשך שנים רבות גנב מזה, כל החיים שלו גנב, עכשיו הוא רוצה לחזור בתשובה, אז אם האדם הזה אנחנו נבוא ונגיד לו שיחזיר את כל הגזלות, הוא יעבוד כל החיים ולא יוכל להחזיר, בשביל לעשות לו פתח שיחזור בתשובה, מובא בגמרא שאומרים חכמים שאומרים לאותו אדם, בסדר, אתה רוצה לחזור בתשובה, עצם העובדה שאתה רוצה, אנחנו לא צריך להחזיר את כל מה שלעבוד עכשיו ולקנות ולקחת הלוואות, להחזיר את כל מה שגנבת, בשביל לעשות פתח לאותו גנב שיוכל לחזור בתשובה. עוד צריכים לדעת, בכלל ללכות גזלה, שאם אתה רואה שיש פה איזה אדם שהוא מוכר דברים במחיר מאוד מוזל, וזה מאוד מחשיד שאולי אדם גנב אותם, אסור לקנות מאותו אדם. בפרט אדם שהוא מוכר, שהוא גנב מפורסם, למה? על ידי שאתה גונב ממנו, אתה מעודד אותו, מסייע אותו, שהוא ימשיך לגנוב. ונפסק בשולחן ערוך, שאם אדם קנה מגנב מפורסם, אז אם הבעלים של החפץ, אחר כך בא ותופס, שאתה בעצם קנית את אותו חפץ שלו מהגנב הזה, אז כמובן שאתה יודע שזה גנב פורסם, הבעלים יכול לקחת ממך את החפץ ולא לשלם לך שום דבר. אבל אם בשעה שאתה קנית מאותו אדם את אותו חפץ, לא ידעת שאותו אדם גנב שהוא גנב מפורסם, עשית את זה בשגגה, אז פה בגלל תקנת השוק מובא בשולחן ערוך שהבעלים יכול להוציא ממך את החפץ, אבל הוא משלם לך את אותו מחיר שאתה שילמת לאותו גנב שהוא לא מפורסם. למה? כי אם הבעלים פה יבוא ויקח ממך את החפץ בלי לשלם לך, אז כל אדם יפחד לקנות מהחבר שלו, יגיד אולי זה גנב, מחר יבוא הבעלים, יוציא ממני את החפץ, ולא, אף אחד לא ירצה לקנות. אז לכן לכם תתנו שכל האיסור זה דווקא לקנות מגנב מפורסם. אבל אם אדם שהוא לא ידוע ולא חשוד, אם קנית, ואחר כך יתברר שזה חפץ גנוב, אז אם הבעלים רוצה להוציא ממך, הוא צריך לשלם את המחיר ששילמת. דבר נוסף, אנחנו מוצאים בכעין זה, מי שהמלכות, הממשלה,
כלל הדברים, מה שנקרא היום מכרז, הוצאה לפועל, האם מותר לקנות, לפעמים עושים את זה שלא כדין, אז פה כותבים הפוסקים, אם אותו אדם שיקלו לו את הדברים, הוא אין לו אפשרות, אם הוא רוצה בעצמו לבוא ולקנות, אז ודאי שהוא צריך להיות הראשון, אסור לך לבוא לקנות אם הבעלים רוצה לבוא לקנות את זה, אבל אם אין לו אפשרות, והוא כבר התייאש, ואם אתה לא תקנה, יהיו אנשים אחרים שיקנו, אז במקרה כזה, אתה יכול לקנות ממכרז או מהוצאה לפועל, מדברים מעוקלים. דבר נוסף, חוץ מהעניין של גזל, יש מושגים שאסורים שום אבא גזל. דוגמה, אנשים שמשחקים בקלפים וחבצי בהם, קודם כל זה דבר אסור, זה מושב לצים, אבל הרבה פעמים משחקים בקלפים, עושים התערבויות על כסף, יש בזה סרח של הסמכת, זה אבא גזל. שולחן ערוך מפורש, בסימן רי זין, כותב שאדם שמשחק עם חברו, כיימת שכל אחד בטוח שהוא יזכה, ולכן הוא מוכן להשתתף בדבר הזה, אבל אם היה ברור לו שהוא לא יזכה בהתערבות הזאת, הוא לא היה מוכן להשקיע את הכסף שלו, אז מי שבא ולוקח כסף ממשחקים כאלה, תרבויות כאלה, הוא עובר על איסור של אבק גזל. לכן יש איסור מוחלט לשחק. קודם כל, בכלל משחק בקלפים זה לא דבר פשוט, ובפרט שזה נעשה על כסף, שיש פה איסור של אבק גזל. דבר נוסף, אדם שהוא נמצא בשטח ציבורי משותף, והוא עכשיו רוצה להרחיב על חשבון השכנים שלו, יש פה איסור, לא תשיג גבול רעך, אפילו שזה קרקע, אבל עצם העובדה שאתה פולש לשטח של מישהו אחר, אתה גם פה עובר על איסור גזל, אפילו שאין גזל בקרקע. לא שייך המציאות של גזל, אבל איסור גזל שייך שאתה פולש על חשבון מישהו אחר, או שאתה בונה בשטח משותף בלי רשות השכנים. גם בדברים האלו אנחנו מאוד מאוד צריכים להיזהר, לא לגזול, לא להזיק לאנשים אחרים. ובכלל, וזה נסכם, כותב החפץ חיים, שאם יש אדם שחושב שעל ידי שאני אגנוב מזה ואגזול מזה, אני אעשיר את עצמי, זה טעות מרה. למה הדבר דומה? אומר החפץ חיים. מספר סיפור, היה אדם אחד ברוסיה שהיו לו שדות, עיקר פשוט, שהיו באים כל הסוחרים לקנות ממנו תבואה, היו קונים ממנו שקים של חיטים, של סעורים, אז איך היו מחשבנים? על כל שק שהיו לוקחים ממנו, הוא לא ידע לעשות חשבון, הוא היה לוקח מטבע קטן של שקל ושם בצד. זאת אומרת, אותו אדם שהיה קונה ממנו, נותן לו מטבע של שקל ושמים בצד. מה קורה? בזמן שאותו אדם שקונה ממנו כבר 50 שקים, הוא בא, לוקח, מערים את כל השקים האלו לערימה, לשים אותם בעגלה, אז אותו עיקר היה חוטף כמה שקלים ומניח בכיס. אני אגנב אותו, הוא לא שם לב. טוב, בסופו של דבר, שאותו אדם קנה מאותו עיקר כבר 200-300 שקים, אז איך היו סופרים את זה? על פי השקלים? אז אותו עיקר סופר את השקלים, אומר לו, אתה חייב לי לפי ערך של 250 שקלים, כל שק 100 שקל. אז בעצם אותו עיקר הוא אדם טיפש, הוא שותה, הוא חשב אני אגנוב כמה שקלים. אבל עשית טעות, אם היית משאיר את השקלים האלו, על כל שקל היית מקבל מחיר של שק של 100 שקלים. כך אומר החפץ חיים, כל יהודי צריך לדעת. קדוש ברוך הוא קובע לכל אדם את הפרנסה שלו, את הרווחים שלו לכל שנה. וזה בעצם למה הדבר דומה? לחבית שיש בה ברז, אז אתה פותח את החבית ולוקח. אז מה עושה אותו גנב? על ידי הגזלות שלו הוא בעצם עושה עוד ברז בחבית. אז במקום שהחבית תיגמר אחרי שנה, כל היין שבתוכה, היא תיגמר תוך חצי שנה. אדם שבא וגוזל, שידע שאין לו שום רווח מזה. רק עובר עבירות, עובר על איסורים, ורווח ודאי שלא יהיה לו. להשיג את הפרנסה שלך על ידי איסורים ועבירות, ודאי שלא זאת הצורה הראויה. זקן הבורא יתברך, להיזהר מאוד מעניינים של גזל, ואהבה גזל ושום צער לבריות.